כשאני דיברתי על זה שאני רוצה שיחליטו עליי בתור האומן הלאומי ושיהיה חוק בכנסת שבכל בית בארץ צריך להיות ציור שלי, זה בעצם היה בעצם לדבר על מה ש... אני כמובן ידעתי שאני יוצר פה מומנט, איך קוראים לזה, פרובוקטיבי. והיה מדובר אז באותה תקופה על הציורים שלי שהם מביאים איזה חידוש ופתאום במישהו שמנסה לטפל במומנטים לאומיים, ישראליות, יהודיות, דברים כאלה שלא, כאילו היו טאבו בציור לפני זה. אז אני ידעתי שאני יוצר פה איזה פרובוקציה במשפט הזה, אבל בכל הזדמנות שהיה לי אפשרות להסביר את זה, אני דיברתי על זה שמה שבעצם מטריד אותי זה הפונקציונליות של הציור, או מטריד אותי בעצם המצב האי-פונקציונלי של הציור, לזה שהיה לי תחושה של הציור בימינו אין פונקציה. בשביל להסביר את עצמי בדרך הכי קצרה, אז אני הבאתי מיד לדוגמה את המדונה בכנסייה, שהיא הייתה פונקציה, שהלוואי ועל כל אחד מאיתנו להגיע למצב כזה שמישהו מתפלל לציור שלו, והמתפלל לא יודע אם הוא מתפלל למדונה או לציור של המדונה, אבל הוא מתפלל לזה כאילו שזה המדונה. תארו לכם איזה פונקציה יכולה להיות לציור. והטריד אותי המצב הזה של החוסר פונקציונליות של הציור שלנו, שזה משמש, הטריד אותי העניין הזה שזה נתפס בתור מערכת דקורטיבית, כמו איזה דקורציות לחיים, דברים שדיברנו מקודם על בויס ועל שנות ה-70, הקשר בין החיים והאמנות, לא היה לי נוח להרגיש את עצמי בתור דקורטור של החיים. רציתי לעשות משהו שיותר משפיע ומתערב ובא באינטראקציה יותר חזקה עם הדברים החוץ-ציוריים. אז אני אמרתי שנגיד לפחות יהיה ציור בכל בית שלי, דיברתי על זה בתור תחליף ל... אני, עם הגיל שלי, אני יכול להיזכר בקופסת קרן קיימת שהייתה תלויה כשנכנסו במסדרון לכל בית, והייתה מיד תלויה קופסת קרן קיימת עם מגן דוד, וכל אחד נכנס ויגיד, הנה, אנחנו פה, זה הבית שלנו, זה ככה, זה טוב, זה יפה, זה רע, זה... אז ככה יהיה ציור שלי בכל בית ויגידו, אנחנו פה. אל תשאלו אותי להגיד לכם מה דעתי היום על זה שאנחנו פה ואיך אנחנו פה. אני רוצה לעזור לגבול, לעשות גבול על איפה אנחנו, שאנחנו פה עם גבולות. אני רוצה בתודות, אני הולך לעשות תודות. קודם כל, למה שעוד עומד לקרות מהיום, זה סרט, מה הבא. קודם כל, לא לשכוח את אלי חכים וטל חכים, שעובדים קשה. ועושים לנו את זה.